שלום שלום, ברוכים הבאים. אתם נמצאים בטורניר הישראלי, טורניר ההתאחדות הישראלית למשחקי מחשב מספר 7. כן, אנחנו לפני יום שידורים ארוך ומאתגר. אנחנו נמצאים בסיבוב הראשון, כמו שאתם רואים. שמחים לחזור עם הטורניר הזה. אני פורסטר, מפרשן לכם את המשחקים, ואנחנו נתחיל ב-PvT. כן, PvT על טייפון פיקס, כמו שאתם רואים. יש לנו את הפרוטוס האדום בצד שמאל למעלה, SWpro. SWpro לעומתו נמצא טראן, הירוק שלנו, סרף. שתי שחקני מאסטרס. אני יודע שרק עכשיו התחילה העונה השלישית, אבל הסתכלתי ב... יש להם מהעונה שעברה, שתי שחקני מאסטרס. והולך להיות לנו משחק מעניין. למי שלא יודע, זה הטורניר השביעי שאנחנו עושים. יש לנו היענות גדולה מאוד הפעם. יש לנו 32 מתוך 32 שחקנים, ואני כבר מאמין שבטורניר הבא אנחנו כבר נראה עלייה משמעותית, ונגדיל את זה ל-64. גם רוצה להזכיר לכם את חברת MSI, זאת שעושה ספונסר לטורניר הזאת, הטורניר הזה. נותנת לנו פרסים, יש לנו פרס למקום ראשון ולמקום שני הפעם גם, כן? אנחנו גדלים מפעם לפעם, משקיעים קצת יותר, מקבלים קצת יותר תמורה, וגם מביאים יותר שחקנים, גם אנחנו עושים את שלנו בסופו של דבר. וכן, אנחנו ניכנס למשחק הזה. סיבוב ראשון זה Best of One. וכן, כרגע המשחק מתחיל להתפתח לו. יש לנו פה כבר SCV של SWpro שכבר בדק, ולצערו הוא יעשה סקאוט על סרף רק אחרי שהוא יעשה, שהוא כבר עשה סקאוט לא נכון פה, ויעשה סקאוט לא נכון פה, ורק אז יגיע לפה, בעוד שסרף, בוא נראה לנו הולך, הוא הולך למקום הנכון, הוא הולך למקום הראשון, הנכון על ההתחלה. אז התמוזל מזלו והוא ימצא את SWpro. בינתיים בוא נראה מה קורה עם הבילדים שלנו. יש לנו פה בילד סטנדרטי מאוד של הפרוטוס, יש לנו גם בילד סטנדרטי של הטראן. כן, שני השחקנים מתחילים סולידי. משחק ראשון, הטורניר רק התחיל עכשיו, יש לנו יום ארוך של משחקים, יש פרסים פה. שני השחקנים לא הולכים על איזה צ'יז מוקדם, יודעים שזה best of one, ויהיה ממש קשה לחזור ממשהו שיקשה. בעצם אתה לא תוכל לחזור אם תיקשה לך הבילד. והם רוצים ללכת על מה שהם יודעים, להיות בטוחים בעצמם. אז בינתיים יש לנו פה מרין שינסה למנוע את הכניסה הזאת של הדרון לבסיס של סרף. בוא נראה כמה מרין הזה יכול לעשות מייקרו. הדרון הזה נכנס, רואה את הגז, רואה את הדברים הסטנדרטיים, רואה שאין שום אדון על הברקס, וזה ישים אותו קצת באפלה. הוא חייב לנסות לראות איזה טק, אם הוא יצטרך לראות איזה, אם יורד פה איזה טק או לא יורד, או יורד משהו אחר, הוא יהיה במצב מאוד טוב, אבל המרין הזה יתפוס אותו. בוא נראה, הוא לא מודע לזה שיורד פקטורי, והגז השני. בינתיים יש לנו כבר גז שני ל-SWpro, שהאימור שלי, אנחנו נראה ממנו שלוש גייט אקספנד, למרות שזה בעצם קצת מסוכן, הוא לא ראה יותר מדי, אז הוא יצטרך לשלוח פה איזה סטוקר לעשות סקאוט, לראות שלא בא איזה בנג'י או משהו כזה, ולראות שהוא לא חייב להוציא את הרובו שלו כל כך מוקדם, אבל יכול להיות שכן הוא יצטרך, כי יש לנו פה פקטורי, שיגמר עוד מעט, ואין פה טקלב, אני מאמר שיהיה פה איזה בנג'י. יהיה פה איזה בנצ'י, אפילו עם קלוק, אנחנו לא רואים אותו מבזבז גז על שום דבר פה בינתיים. סטורציין טוב על שתי הגזים שלו. וכן, אנחנו רואים את הרובו הזה יוצא. הרובו הזה חייב לצאת, כי ברגע שאתה פורטוס ואתה לא יודע מה, אתה רואה גז אחד ואתה לא רואה שום טק או משהו, אתה תהיה חייב להוריד את זה. וכן, עולה לנו פה הסטארפורט. הסטארפורט של סרף. סרף עולה לנו באוויר, ואנחנו נראה אם הוא ירצה לעשות את זה עם קלוק או בלי קלוק. בינתיים יש לנו פה סטוקר אחד, בוא נראה מה הוא ראה בינתיים. לא ראה הרבה, אפילו לא יודע שיש בונקר על הרמבה. צריך לעלות קצת עם הסטוקר ולראות מה קורה, מי קורה. אז יהיה לנו פה שלוש גייט רובו, שבטח ילך לאקספן יותר מאוחר. ו... 1-1-1 בילד, 1-1-1 בילד מסרף. עכשיו נחליט, כן, יהיה לנו פה בנצ'י. אם אתה איחרת, אנחנו נשדר אותך יותר מאוחר. הוא הולך פה, יהיה לנו אליון לקצת מפ קונטרול, אבל האליון הזה לא יצליח, הוא ינסה להיכנס פנימה, הוא לא יצליח להיכנס פנימה. יש לו פה פורס פילד על הרמפה, שלא תיתן לאליון הזה להיכנס, לא לראות מה קורה. האובזרבר הזה עוד שנייה יצא החוצה, וזה בעצם... יעשה אותם שווים, כי הוא לא יצליח לעשות נזק עם הבנצ'י יותר מדי. ולפי דעתי המשחק הזה ילך לכיוון של מי שיקח את האקספנדינג שלו מוקדם יותר, כי שתי השחקנים כרגע יצליחו לבלום אחד את השני, ויש לנו פה אקספנשן ל-SWpro. וכמו שזה נראה כרגע, SWpro יהיה מקדימה. בוא נראה אם הוא בונה עוד אובזרבר? כן, הוא בונה עוד אובזרבר, שולח את זה בינתיים. מה מצב הבנצ'י שלנו? יש לנו שתי בנצ'י ב-Q, בלי קלוק. לא יהיה לו קלוק, אבל בנצ'י זה משהו שטוב לשים אותו גם ככה בארמי קומפוזיציון, ביוניט קומפוזיציון שלך, משהו חזק, DPS טוב.
והאובזרבר פה יראה את הכל, ואם הוא יחכה פה עוד שנייה הוא גם יראה את הקומנד סנטר הזה נבנה. כן, הוא שם לב שהקומנד סנטר הזה רק נבנה ומרגיש מאוד מאוד טוב, הוא רואה את הבנשי הזאת יוצאת אליו. בוא נראה מה הוא יעשה עם הכוחות שלו. נעקוב אחרי הבנשי הזאתי. בינתיים יש לנו גם טווילייט קאנסל, גם סייג'. שתיהם כן, שתיהם הולכים על טק אפ, שתיהם ירצו לקחת את הבסיס השני שלהם ממש בקרוב. הבנשי הזאת חולפת על כל הכוחות של SWpro, זה לא טוב, אז הבנשי הזאת אולי כן תעשה קצת נזק. זה לא טוב, הכוחות של SWpro כרגע לא נמצאות במקום טוב, היה צריך לראות הבנשי הזה יוצא, ובוא נראה כמה קילס הבנשי הזה ישיג. וואי, ואם הבנשי הזאת ייפול זה יהיה ממש רבה, הבנשי הזאת נופלת, וואו, שלוש פרובים בשביל בנצ'י, זה לא טרי טוב, אני בטוח ש-SWPro ממש מרוצה מזה, וכרגע מוריד בלינק. לא יודע כמה בלינק ילך טוב נגד הטנקים האלה, אני אישית לא אוהב טנקים נגד פרוטוס, אבל בסדר, יהיה לנו פה רייבן, וואו, גיים סיינס ממש טוב, בוא נראה אם הוא הוריד סקן, ראה את הטווילייט קאנסל, לא, הוא לא, הוא לא ראה את הטווילייט קאנסל, אבל מוריד רייבן בכל מקרה, ונגד בלינק זה יהיה ממש טוב האמת, כי ה-PDD הזה פשוט יספוג את כל המכות של את כל היריות של הסטוקרים. ואם SWPro לא ישים לב לזה, פשוט הסטוקרים שלו יהיו לא שימושיים בקרב. הנה, יש לנו פה פוש. יכול להיות שיש לנו פה פוש? לא, הם סתם נוסעים קדימה. מצד שני, יש לנו פה כוחות של SWPro שבאים למרכז המפה. אולי יביא איתו איזה פרוב לפרוקסי פיילר? אולי כן, אולי לא. מה עוד מעניין הולך לנו פה? אנחנו רואים את הבונקרים עולים וזה. הטנק הזה, כן, יוצא קצת מהמיקום כדי לתת לאורביטל לנחות. האורביטל הזאת היא... הולכת למקומה, ועוד מעט יעברו לנו פה ה-SCVs כדי להמשיך לעשות מיינינג. וכן, יש לנו פה סוויץ' נחמד, אז הוא יתחיל לפמפם מדיווקס וייקינגס במקרה הצורך, כי הוא יודע שיש את הרובוטק הזה. SCV טרנספר מאוד נחמד. בואו נראה מה קורה לנו במצב של היוניטס, אנחנו רואים שהם די שווים במספר של העובדים, פשוט לטרן יש מיולים, והמיולים האלה נותנים לו את האקסטר קיק שהוא צריך, ואנחנו רואים דווקא אנחנו רואים ש... אוקיי, ברגע שה-SCV זה התחילו לעשות מיינינג, ומה הולך לנו פה? עם הבלינק הזה... אוקיי, הוא יעשה בלינק לפה, ואז הוא יעשה בלינק לשם, אוקיי, זה... בסדר, אני מניח? לא רצה להיחשף. מעניין מה עכשיו, זה רגע מאוד מותח, רגע מאוד מותח. האובזרבר הזה זה לבדוק אם יש כוחות בבסיס של סרף, הוא רואה שאין כוחות בבסיס, אין פה טנקים פרוסים, סרף לא שם לב לאובזרבר הזה, והנה עכשיו אין לנו פה בלינק בפנים, והוא ינסה לעשות כמה שיותר נזק, הולך על הטק שעושה את הריסר של הסטים, הוא לא מבטל גם את הסטים, הוא מאבד הרבה כסף פה, ינסה להוריד איזה סופליי דיפו, בוא נראה איך סרף מגיב, מחזיר את כל הכוחות שלו, צריך להתחיל לפרוס פה טנקים, יש לו פה שתי מדיבק שיוצאות, והסטופרים האלה יצאו החוצה, וקיבלו הרבה מאוד נזק בחינם, מהלך מאוד מאוד טוב של SWPro, שכרגע מוריד גם את הדארק שריין, ויהיה לו דארק טמפלר עוד מעט. כן, מה יש לנו פה? אם יהיה לנו נינג'ה אקספנשן? כן, יש לנו נינג'ה אקספנשן מ-SWPro, מוריד אקספנשן בצד השני של המפה, והנה הסטוקרים האלה חוזרים, ינסו לעשות טארגט פייר לאנג'ינירינג בזה, וזה יהיה גדול, הוא יודע שאם הוא יוריד אותו לא יהיה לו איך להתמודד עם הדארק טמפלרים, הוא צריך לעשות לו סנייפ, כן, ו... עושה סנייפ. איבד משהו, בקושי איבד משהו, והסטוקרים האלה ממשיכים לעשות פה מלא נזק, עכשיו הוא ינסה לעשות להם פלנק ולתפוס אותם, זה ממש לא טוב, איזה בלופ צריך לקרוא פה החוצה. משום מה הסרף חוזר עם היחידות שלו, לא ברור למה, אין לו סטים, אוקיי, בגלל זה, ואין לו קונקאסיב של גם, וואו, ממש מאחר עם כל השדרוגים החיוניים האלה לביו יוניט שלו, עכשיו האובזרבר פה יצא לבדוק מה קורה, איפה הרייבן, איפה הרייבן, הרייבן הזה צריך להיות איתם, צריך להבין שהוא עושה בלינק עם אובזרבר. אבל הרייבן הזה נשאר מקדימה בינתיים, לא פעיל יותר מדי, ו-SWPro בקרוב יקבל יתרון משמעותי בכלכלה ברגע שהאקספנשן הזאת תעלה. אני אוהב את SWPro שהוא משחק, יש לו אובזרברים בכל הבסיס של הטרן, רואה איפה היחידות שלו הולכות, רואה מה הם עושים, מי נגד מי, עושה בלינקים אגרסיביים, משגיע את הטרן מה שנקרא, לא נותן לו לחיות יותר מדי, הטרן מפחד לצאת מהבסיס שלו, ממש מפחד לצאת מהבסיס שלו כרגע. צריך להביא את האובזרבר פה שייתן לו ויז'ן, לעשות עוד בלינק. וסרף היה צריך להבין שיש משהו שנותן לו ויז'ן, האובזרבר נותן לו ויז'ן, לעשות בלינק ו... רוצה את הרייבן, אז למה אתה הולך להשתמש ברייבן? כאילו... הוא טוב נגד סטוקרים גם ב-PDD, עכשיו הוא רק בונה את הזה שלו, האם יש לנו דארק טמפלרים על המפה? אוקיי, יש לנו פה SCV טרנספר מאוד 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 גדול, אבל זה לא טוב כי כל הצבא של סרף יכול לתפוס אותם. בינתיים יש לנו בלינק, ויהיה לנו פה בייסטריד, יכול להיות שיהיה לנו פה בייסטריד, וואו, זה הולך ממש לחוץ. כל הכוחות של SWPro נמצאים בתוך הבסיס של
סרף בעוד סרף עצמו הולך פשוט לעשות 1A לתוך הבסיס של SWpro, SWpro מבין את זה, מוזיז את הסנטרי שלו למעלה, ינסה לעשות פורספילד, לקנות לעצמו קצת יותר מדי זמן, גם האקספנשן הזאת ממש תעזור. ויש לנו פה פאוס. יש לנו פה פאוס. פאוס של SWpro, אומר טלפון, וסרף אומר לו שהטורניר יותר חשוב מהטלפון שלו. אמת, אבל לך תדע. לך תדע, כן, אני שותק עולה. פאוס שלהם, זה פאוס גם בשבילי. בואו ננסה לנתח קצת את המצב. סרף לא מודע לזה שיש את הנינג'ה אקספנשן. וגם אם הוא יצליח להוריד את הבסיס של SWpro, SWpro יוריד את הבסיס שלו הרבה יותר מהר, ואני חושב ש-SWpro הולך לנצח את זה. כן, כן, אימן, אני הראיתי להם את זה, וגם אמרתי להם שזה אתה, ואנחנו נראה לצופים שלנו אחרי המשחק הזה גם. הנה, הם ממשיכים במשחק, ממשיכים, כן, הכל בסדר. ובוא נראה איך הבייסטרייז הזה הולך. לפי דעתי, צריך להתפקד פה בקומנד סנטר. סרף צריך לשלוח, יש לו הרבה כסף, צריך לשלוח פה ממש איזה פרוב לצד השני של המפה, להוריד איזה בסיס, ובוא נראה מה הולך פה. יש לנו פה סנייפר נקסוס הזה, ואחריו יבואו לו כמובן כל העובדים. איזה פרוב צריך לשלוט עליהם, להשאיר קצת עובדים בצד, אבל הולך לאבד פה את כולם. הפורספילד הזה לא יעזור לו יותר מדי זמן. ועכשיו הכוחות האלה נסו לעלות למעלה, צריך לשים אותם במדיבקס, לא צריך לחכות שהפורספילדים האלה יישבו. צריך לשים אותם במדיבקס, ובינתיים כל הצבא הזה של SWpro הולך להילחם פה בהרבה ACVs, והולך כמובן גם לנצח אותם. ה-ACVs מנסים להגן על הבונקר הזה, והבונקר הזה יכול לשחק תפקיד מאוד חשוב. כן, יש לנו פה קומנד סנטר שנבנה בצד השני של המפה, ובינתיים הכוחות האלה עולים, הוא לא משתמש במדיבקס שלו, לא ברור למה. הכוחות האלה יעלו לאט לאט, וואו, ממש מרגש לראות, הסטופרים האלה בינתיים מונעים פה את המיינינג, וכן, ינסו לעשות פה סנייפ. בינתיים הכוחות של סרף משמידים כל בסיס של SWpro. בוא נראה מה יש לו בבסיס החדש, יש לו שתי גייטוויים. בונה מחדש את הדארק טמפלר שריין, אבל לפי דעתי צריך להוריד פה סנטריז, לעשות בלוק למקרה שזה. כל ה-ICBs פה מנסים לתקן פה את כל הזה, וכל הסטופים חוזרים למעלה ומתחילו לעשות סנייפ לכל מבינים שנשארו. כן, מה יש לנו פה? יש לנו פה אובזרבר שבורח. יש לנו פה קומנד סנטר, שאם הקומנד סנטר הזה יעלה למעלה, הוא יכול למצוא את הנינג'ה אקספנשן של SWpro, שכרגע נמצא בסופליי בלוק, והוא מנסה לעשות פה סנייפ לכל הבניינים שמנסים לעוף פה. צריך לבטל, צריך לבטל את הברקסים האלה, זה 300 מינרלים שכרגע לא עושים כלום, צריך לבטל אותם מהר. ולהשתמש בכסף הזה, הקומנד סנטר הזה עוד שנייה מוכן. מה עם הקומנד סנטר הזה? למה אתה לא נוחת? למה אתה לא נוחת? אתה חייב לנחות, הנה הוא מנסה לנחות פה. האם הם ראו אחד את השני? לא, לא, לא נראה לי שראו אחד את השני. בינתיים הצבא של סרף פשוט טוחן את כל הצבא של SWpro. האם ל-SWpro יש דארק טמפלרס באוויר? לא, אין לו. וגם אם כן לסרף יש רייבן. כל הכוחות של SWpro ממש מתעקפים פה על הבונקרים האלה, מנסים לנקות אותם. אני לא חושב שזה ילך. יש פה הרבה סיביס שמתקנים, ויש פה פרוב, כן, הפרוב הזה יגלה את האקספנשן הזה, וואו, זה יכול להיות ממש קריטי, ומה הולך להיות פה? כל הסטוקרים האלה הולכים לגלות פה את האקספנשן הזאת, רוצים לבטל, תבטל את הפלנטרי, תבטל את הפלנטרי, תבטל את הפלנטרי, זה כסף. מה, הוא לא יבטל? קשה לי להאמין, ויש פה פרוקסי פיילון שעולים, כן, הוא ביטל אותה, וכל הסיביס כזה עוברים עכשיו לצד שני, ומעניין מה יהיה פה, זה כן, יש לנו פה שתי בסיסים חדשים וננסה לבנות פה נקסוס, פתאום רגע, יש פה פלנטרי פורטרס. לאן כל הצבא הזה של סרף ילך? בוא נראה אם הוא יודע. הוא לא יודע, הוא פשוט לא יודע על הקיומו של הבסיס הזה, אבל הוא בקרוב ילך לבדוק את זה. וכרגע הוא רואה שהבסיס שלו מותקף על ידי שתי דארק טמפלרים. אין לו סקן, אין לו איך להתמודד עם זה כרגע, וואו. אין לו איך להתמודד עם זה כרגע, והפלנטרי הזאת תיפול, כי הרייבן לא יספיק להגיע לפה. יופי של מהלך של SWpro, אבל כל הצבא פה יושב מחוץ לבסיס שלו. מה, הולך להיות משחק מעניין? לאן הצבא הזה הולך? לאן הצבא הזה הולך? לא ברור, האמת שהוא צריך קומנד סנטר חדש, יש לו את הכסף לזה, צריך להוריד פה קומנד סנטר. מה עם ה-ICV שלו? לאן הם הולכים? לאן ה-ICV שלו הולכים? חייב לבנות קומנד סנטר. הוא ינסה לבנות את הקומנד סנטר פה? הוא אפילו לא יודע שיש בסיס. הוא יודע שיש בסיס, הוא חייב לדעת שיש בסיס. כן, הוא פורס פה את הטנקים, וכרגע הוא יהיה לו ריבילד, והכוחות של SWpro מבינים. אם הוא יעשה סנייפ לרייבן הזה, המשחק נגמר. הוא חייב לעשות סנייפ לרייבן, הוא חייב להבין שהרייבן הזה מחזיק את המשחק בשביל הטרן.
ואם הוא יצליח עם הבלינק שלו לעשות לו סנייפ לרייבן, זה יהיה ענקי. סרף מבין את זה, אסור לו לקחת את הרייבן הזה קדימה, אסור לו. ארוחה לשמור על הרייבן הזה, זה המפתח למשחק. יש פה בינתיים עוד אקספנשן של SWpro שעולה, אבל כל הכוחות בינתיים נכנסים פה. ויצאו לו לעשות סנייפ למבנים. צריך להעיף את ה-ICB מפה, הם לא חיוניים לקרב הזה. וכן, סרף מבין שהרייבן צריך להיות מאחורה, וזה לא טוב אם יהיה סנייפ לרייבן, והרייבן הזה ייפול. הרייבן הזה לא נופל. וואו, הרייבן הזה נשאר חי, וה-ICB מתקנים אותו כי הם מבינים מה הולך פה. וכרגע המצב נראה לטובת סרף, יש לו יתרון קטן בסופליי. וכל הסטוקרים האלה עושים בלינק לתוך כלום, ומי יעשו סנייפ לרייבן? הוא ניסה לעשות סנייפ לרייבן, הוא נכשל, אין כרגע יחידות ל-SWpro, וסרף הולך לקחת את המשחק הזה כמו שזה נראה. וואו, זה היה ממש קרוב, זה היה משחק ממש קרוב, אחלה של משחק ראשון, אבל אתם יודעים מה? SWpro לא אומר נואש, למרות שהוא ממש מאחורה בסופליי, אני לא יודע איך הוא יחזור מזה. זה אמור להיות GG, בעצם גם לסרף אין בסיס בעצם, גם לסרף אין בסיס, אז אני לא חושב שסרף יהיה פסיבי. אוקיי, הוא שוב כן יהיה, לא יודע, אני צריך להוריד את הקומנד סנטר דבר ראשון, אם היה מוריד קומנד סנטר הוא כבר היה לו מיינינג בייס, אבל לא ברור מה הולך פה, למה אתה לא מחפש את הבסיסים שלו, למה? כן, יש לנו פה כמה דארק טמפלרים שעושים סנייפ לשאר המבנים, וזה מאוד מסוכן האמת. לא, יש לנו פה ברקס אחד שאף לו באוויר, אז גם אם כל הבניינים האלה יושמדו, הברקס הזה עדיין יחיה. וכן, המשחק הזה מתמשך לו, אני לא מבין מה הוא עושה, אני לא מבין מה הוא עושה. סרף, אתה צריך לרדת למטה ולהרוג את כל הבסיס של סרף, של SWpro. והאמת שהסטיים זה הדרך הארוכה לעשות את זה, אבל גם זו דרך, וצריך לעשות את זה כמה שיותר מהר. יש פה מרינס שעושים פטרול, הוא כאילו לא מודע לזה. הוא לא מודע לזה בכלל, אבל הוא יבוא לפה עכשיו, הוא צריך לבדוק את זה, הוא צריך להבין מה קורה פה. SWpro לא מוותר, שם פה פיילון, כאילו הוא רוצה לשגע את הכוחות שלו. כל הכוחות פשוט יעלו, זה אמור להיות הסוף של המשחק. באמת זה אמור לתסוף את המשחק. הנה הקומנד סנטר הזה נבנה, אבל זה לא ישנה, כי המשחק נגמר, וג'י ג'י מ-SWpro.